שלום לכולם, אני עידו אנגל, ראש Azure Business Group במייקרוסופט, ובעצם אני רוצה לעבור איתכם על בעצם מה קרה במייקרוסופט בשנים האחרונות, ואיך אתם יכולים לעזר בזה פה בארץ. אז קודם כל, מבחינת תוצאות, אני משער שאתם עוקבים, מייקרוסופט היום היא הענן הגדול ביותר בעולם, כשהמגמה הזאת התחילה ברבעון אחד השנה, ב-2021, פוסט-קוביד, תוך כדי קוביד, ובעצם מייקרוסופט בהכנסות הענן שלה, זה היה לאמזון וגוגל קומביינד. המגמה הזאת, מי שעוקב בימים האחרונים, נמשכת, ובעצם קרתה איזושהי מהפכה שסאטיה נדלה, מנכ"ל מייקרוסופט, הוביל. פה סימנתי לכם את מרץ 14, שבו התאריך שבו הוא נכנס לתפקיד, ובעצם החברה גדלה פי 8, והשאלה באמת מה קרה ואיפה החברה עומדת היום, וכאמור, איך זה נוגע אליכם. אז קודם כל, ברמת הטרמינולוגיה, האזורים היותר טרדישנל, בין אם זה Windows או 365, נכנסו למקום שנקרא בתוך Microsoft Modern Work, נמצאים שם גם Teams ופתרונות נוספים. פתרונות ה-ERP, ה-CRM, ה-Low-Code, No-Code, נמצאים ב-Business Applications, ומה שמסומן באדום זה המטריה שנקראת Azure, מ-Infrastructure as a Service, המשך בקונטיינרים וקוברנטיס, פתרונות הדאטה וה-AI של מייקרוסופט, ופתרונות הסקיוריטי שהמטה הפיתוחי שלהם נמצא בארץ. מעליהם יש עננים ורטיקליים של אינדסטריז, כיוון שמייקרוסופט חזקה באנטרפרייז, השקיעה ובנתה עננים ספציפיים לאינדסטריז, והיא כל רבעון מוציאה עוד ענן, משהו שאתם יכולים לעזר בו אצל הלקוחות שלכם. איך בעצם סאטיה עשה את זה? אז כמובן הדברים שוול סטריט מתגמלת אותו עליהם, זה בעצם הוא שינה פנימית את כל התהליכים אצלנו, אבל גם זה נוגע אליכם. אנחנו נמצאים היום במבנה הנהלה שטוח, גם אתם כלקוחות יכולים להעביר פידבק לפרודקט גרופ ולסאטיה עצמו. אני יכול לומר לכם, כמישהו שנמצא במייקרוסופט פחות משנה, זה עובד בצורה מהירה ומדהימה, אני כבר ראיתי את זה קורה במו עיניי. אבל בעצם אם מסתכלים על האסטרטגיה, הוא אמר בוא נלך על איפה שאנחנו חזקים. אנחנו בדומיננטיות, אנחנו חברה של 45 שנה, נמצאים באנטרפרייז בצורה מאוד מאוד דומיננטית, across industries, אנחנו נמצאים עם הרגולטורים, אנחנו נמצאים בממשלה, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו נמצאים אצל היוזרים, אנחנו מכירים את ההתנהגויות שלהם, בין אם זה דרך כלי הפרודקטיבי, הבראוזרים וכדומה, ו... לא לשכוח, אנחנו חברת התוכנה הראשונה בעולם, מ-1975, רוב פתרונות הפיתוח שלנו כארגוני פיתוח, נולדו במייקרוסופט, וכמובן היום נולדים נוספים במרכז הפיתוח הישראלי הגדול שיש לנו בארץ. במובן האסטרטגי, כמה strategic moves, אז כמובן הוא רכש הרבה מאוד חברות כדי לרענן את קדר המוצרים ולעשות אינטגרציה ביניהם. הוא נכנס לעולם ה-communities, שבעצם נעזר בחוזקות האלה שלו, ונכנס לגיטאב, קהילת המפתחים הגדולה בעולם, עם קרוב ל-70 מיליון משתמשים רשומים, לינקדאין, שהיא כמובן קהילת הפרופשיונלס, ומיינקראפט, לאזור הגיימינג של מייקרוסופט. בתחום הרכישות, כמובן הרבה רכישות של סקיוריטי, וגם מתחילות רכישות של AI בישראל, יש כמובן רכישות בכל הגזרות, אבל באמת הכניס את מייקרוסופט חזק לאזורים האלה. איך כל זה בעצם יצר את הפתרון הזה שאנחנו רואים היום במייקרוסופט קלאוד כענן הגדול בעולם, וזה שנשענים עליו הכי הרבה? הוא אמר דבר פשוט, אני מכיר את המשתמש, אני מכיר את המעסיק שלו, אני מכיר את המתכנת, אני עכשיו דרך גיטאב מכיר את כל הקוד, בוא נסרוק את כל הדברים האלה וניצור סיטואציה של לעלות לפרודקשן בקלאוד בצורה סקלבילית, זה פשוט. שתיים, הוא מטפטף את זה כל הזמן לכל כיוון ואומר, every company is a software company, okay? לא משנה אם זה באמת חברת תוכנה או אם זה חברת אנטרפרייז, אצל כולם יש מפתחים. ולכן הפך את הענן שלנו ל-developer-centric. למעשה, אנחנו נמצאים עם המפתח מהשורה הראשונה של הקוד, המשך בקולבורציה, code collaborate ship into production, אנחנו נמצאים לכל אורך התהליך הזה, אנחנו הקלאוד ונדור היחיד שלמעשה מלווה את המפתחים מההתחלה עד הסוף. מבחינת העקרונות של הפעילות, אז העיקרון הראשון זה no vendor lock. אנחנו פתחנו את האקוסיסטם. להבדיל מהימים של .NET, שהיה גן סגור, אנחנו היום בגן פתוח, open ecosystem, גם פתרונות ובהרבה מאוד פתרונות בעננים הוורטיקליים שלנו, הם פתרונות שהם לא שלנו. אנחנו מאמינים שללקוח שלנו מגיע best of breed, עצמאות מלאה. שתיים, אנחנו הענן היחיד שמתחייב חוזית, לא להשתמש בדאטה שלכם או של הלקוחות.
אנחנו בנון-קומפיט, וזה ממש הצהרה ארגונית, אנחנו לעולם לא מתחרים בלקוחות שלנו. ושלוש, כמו שדיברנו עליו, ה-Open Ecosystem היום הוא integrated, והוא across every layer of the solution, אוקיי? אז בכל שכבות הפתרון. היום, מייקרוסופט היא הענן היחיד שמאפשר לפתרונות שלו לרוץ על כל ענן, גם אם אתם רוצים להשתמש ב-App Services ואתם רצים על ענן אחר, אתם מוזמנים לעשות את זה. אנחנו משלבים אסטרטגיית מולטי-קלאוד, on-prem, עננים אחרים כאמור, הייבריד, ונוגעים ביוזר בקצה דרך היכולות ה-IoT שלנו. אוקיי? מבחינת הפוטפרינט, כמובן שאנחנו רוצים שתהיו קרובים ללקוחות שלכם ככל הניתן, זה הענן הגדול בעולם, השקף הזה כל הזמן מתעדכן ברמה שבועית, 60 פלוס, 61 פלוס וכדומה, ובקרוב הולך להיפתח ריג'ן, אנחנו החברה הראשונה בארץ שתפתח הייפרסקייל דאטה סנטר, אנחנו כבר עכשיו מחברים אותו לחשמל, הכל כמעט מוכן, אני מאמין שבאביב הבא תוכלו לראות אותו בפרודקשן, זה לא נקרא להיות קרוב ללקוחות שלכם, אלא אם כן הם ישראלים, אבל אנחנו רואים כבר רשימת המתנה של הרבה חברות טכנולוגיה שרוצים לבדוק דברים ב-low latency וב-high performance, אתם מוזמנים לעשות את זה ב-dev test production, dev test environment שלכם. בואו נדבר על מה בעצם אפשר להרוויח ממייקרוסופט היום כפי שהיא ואיפה שהיא עומדת היום. אז קודם כל, faster time to market. דיברתי על השילוב של, על הליווי של המפתח מהרגע הראשון ועד עמוק לתוך הפרודקשן והסייקל של הספרינטים. אנחנו שמה עם מוצר הדב טול הפופולרי בעולם, Visual Studio Code. אנחנו שמה כשהולכים מהקוד לקולאבורייט עם גיטאב. בהקשר הזה אני מאוד מאוד אשמח אם תגגלו עכשיו גיטאב קוד ספייסס, אין לי זמן להיכנס לזה כאן, אבל מי שמעניין אותו פיתוח בענן סאס, יראה בזה מהפכה, אז גיטאב קוד ספייסס, הייתי מסב את תשומת לבכם לשם, הייתי מסב את תשומת לבכם גם לגיטאב קופיילוט, בעצם כלי שסרק את כל הקוד דרך גיטאב ועוזר לכם לכתוב קוד, הוא הקופיילוט של הדיבלופר, וכלי נוסף שקשור לדבסק אופס, שאפשר בעצם להסתכל על כל הגיטאב דבסק אופס, אני חושב שגם זה תחום שעוזר, כמובן, דרך סריקת קוד, להגיע לפרודקשן שאתם כבר עם הרבה פחות vulnerabilities וסייקלים יותר מהירים. וכמובן כל זה בסימלס אינטגריישן לתוך הענן, לתוך אז'ור. שתיים, בואו נדבר על הצד המסחרי. אתם יכולים להגדיל הכנסות בעזרת האקוסיסטם של מייקרוסופט. אנחנו עומדים לרשותכם, כאמור, פוטפרינט בין 45 שנה, המון המון טראסט גלובלי, שבעצם מינפנו אותו לצמיחה שלנו בענן. אתם יכולים ליהנות בזה בשני מובנים, גם הגלובלי כמובן, אבל גם הלוקלי, אם אתם מחפשים דיזיין פרטנרס או לקוחות מקומיים, יש לנו קשר עם כל ה-VP Innovations בעולם, והם מחפשים פתרונות יצירתיים כדי להתקדם מול התחרות שלהם. וספציפית, אתם יכולים להפוך להיות Co-Sell Solution. Co-Sell Solution זה solution שהוא כבר בשל, שאתם יודעים להסביר לאיש מחירות ממוצע תוך 5 דקות, לאן אתם מכוונים, איפה ה-case studies הכי מוצלחים שלכם, איך מוכרים את הפתרון שלכם. אם אתם רצים על הענן של מייקרוסופט, מייקרוסופט למעשה משתפת איתכם פעולה, בקו-מרקטינג אנחנו מקדישים כספים לטובת הדבר הזה, אנחנו פותחים דלתות בכל העולם לפי המיקוד שלכם, וכמובן אתם מוזמנים לעלות על המרקטפלייס שלנו ולהיות זמינים שם, זה הופך את הסייקל שצריכה שלכם כמובן להרבה יותר מהיר. מבחינת מוכנות ללקוח, אנחנו משקיעים מיליארדים כל שנה בלהיות מותאמים לסטנדרטים של הרגולטור. תמנפו את זה. כל פתרון שאתם לוקחים מאיתנו הוא אוטומטי, regulation friendly, אתם מוזמנים להשתמש בזה. דיברתי על האתיקה ועל ה-non-compete של מייקרוסופט, אתם יכולים לראות בנו lifelong partner, חברה שכבר נושק לשווי של 2.5 טריליון דולר, here to stay, יש לכם אותנו בהבטחה של we'll never compete with you, כאמור, הבטחה חריגה בעיניי. M12 כארגון השקעות, שצריך לומר, זה ארגון השקעות מנותק לחלוטין, עצמאי לחלוטין מארגון המחירות, ואם אתם כן רוצים, אז יש לכם co-develop, co-market ו-co-sell איתנו, ואנחנו יכולים לגשת לשוק ביחד על גבי הענן המייקרוסופטי. כמובן, צריך להזכיר, כיוון שאנחנו בישראל, ודאי כולכם ראיתם את ההכרזות האחרונות, אנחנו מכפילים את ה-Development Center שמדווח ישירות לקורפ, כל מי שצריך ברמה האסטרטגית גם לשמוע לאן המוצרים הולכים
בוורטיקל שלו, בין אם זה פינטק או סייבר, אנחנו, יש לנו פרודקט מנג'רים שהם ישראלים, יושבים בארץ, ויכולים להמליץ לכם על אסטרטגיה. שתיים, הגיעו לנו חברות שרצו לדוגמה קשר בעולם הגיימינג עם אקסבוקס. אלה קשרים שאנחנו יודעים לייצר לכם פה מהארץ, תוך 3 שנים יהיו פה 5,000 מפתחים של מייקרוסופט בישראל, אז תעזרו בזה. מוצרים שאני רוצה להסב את תשומת לבכם אליהם, אז דיברתי על המולטי קלאוד, זה נקרא אצלנו Azure Arc, בעצם היכול שלכם להריץ שירותים, או לנהל בכלל ענן, שהוא גם on-prem, גם חי בעננים אחרים, גם חי ב-edge. שתיים, למי שנמצא בעולם הדאטה, הרבה מוצרים, אז גדלנו מה-SQL, והיום הם יכולים לעזר בקוסמוס DB, בדאטאבריקס, ב-SaaS applications, ובמשין לרנינג ו-AI, אנחנו רואים הרבה מכם עושים את זה. וכמובן דיברנו על, על השילוב של בין Visual Studio Code, GitHub ואז'ור, ואני הייתי רוצה להמליץ לכם להסתכל על כל הכלים שיש לנו ב-Life Cycle, מ-Plan, ל-Develop, ל-Deliver ו-Operate. המעגל הזה היום הופך להיות, ב10 השנים האחרונות הוא נהיה פי 7 יותר מהיר, ואתם יכולים להאיץ אותו עוד יותר בארגונים שלכם. הייתי ממליץ על הדבר הזה. אם אתם מסתכלים ספציפית על החיבור הזה ובמה מדובר, אז כאמור, CodeSpaces ו-GitHub Copilot, אלה שני אזורים שדיברתי עליהם, אבל אתם רואים פה את CodeScanning גם, שזה פתרון מעולם ה-DevSecOps. אני בכוונה מסב את תשומת לבכם לעולם ה-Develop, ששם רוב הזמן נמצא, אבל כמובן שאתם רואים פה את כל המוצרים של השלישייה הזאת, Visual Studio, GitHub ו-Azure. Code Collaborate Chip. אז מוזמנים להסתכל על זה. במקום של DevSecOps, אני טיפה ארחיב, זה המקום של לעשות Shift Left, להכניס Security ל-Development Lifecycle, להסתכל ברמה פרואקטיבית ולזהות איומים, ולעשות את זה בצורה שהיא שיתופית לארגון הפיתוח, ואת זה אתם יכולים לעשות דרך המוצרים האלה, אז רק רציתי לעשות איזשהו name dropping של כל מיני פתרונות שאני חושב שתשמחו להכיר. זהו, עכשיו בואו נדבר על סלע מעט. אז קודם כל בסלע אתם מקבלים שותף שהוא למעשה באינטגרציה מלאה למייקרוסופט. הם זרוע ביצועית מלאה, תכנונית מלאה שלנו. אנחנו עובדים איתם שנים, סומכים עליהם בצורה אבסולוטית ושולחים אותם ללקוחות הכי בכירים שלנו, שזאת הנקודה הבאה. למעשה אתם מקבלים פה שותף שהוא שותף, שיש לו trust relationship עם השמות הכי גדולים שאתם מכירים, בין השאר בהייטק הישראלי. בתוך הידיים המשותפות שלנו צמחו כמה מהפתרונות, כמה מהיוניקורנים הגדולים בישראל, אולי אפילו הגדול מהם. שלוש, נקודה שלישית, זה לא משנה באיזה שלב אתם. אם אתם שני יזמים שיושבים בגראז' עם בוץ עד הברכיים ובוכים, על זה שעוד אין לכם השקעה, סלע כבר יכולה להיות איתכם שם, ואם אתם יוניקורן שעומד לפני הנפקה בנסדק ב-11 מיליארד דולר, גם רלוונטיים ויודעים לעמוד בכל הסקיילים, מכאן עד כאן וכל מה שבאמצע. אני זמין לכל פנייה, למי שרוצה, יש כאן את המייל שלי, את הטלפון שלי האישי, אני לא לגמרי אדע לפתור בעצמי את כל הבעיות, אבל כמובן אני אשמח לשמוע מכם ולהכווין אתכם למי שצריך.